אוקיי, אז בואו נצלול לאחד השדרוגים הכי משמעותיים שקורים עכשיו בעולם של פוליגון. המעבר מהטוקן המוכר והאהוב מטיק לטוקן חדש לגמרי שנקרא פול. וחשוב להבין, זה הרבה יותר מסתם שינוי של שם. זה בעצם שכתוב מחדש של כל התפיסה הכלכלית והטכנולוגית של הרשת. אז בדקות הקרובות אנחנו הולכים לפרק בדיוק למה זה קורה, ומה זה אומר על העתיד של האינטרנט כמו שאנחנו מכירים אותו. וכדי להבין את המהלך הזה לעומק, חייבים להתחיל מהחזון הגדול. הציטוט הזה הוא ממש כוכב הצפון של פוליגון. כל הרעיון הוא לבנות את מה שהם קוראים שכבת הערך של האינטרנט. תחשבו על זה רגע. המטרה היא להפוך את הפעולה של העברת כסף, של העברת נכסים, למשהו שהוא פשוט מיידי וגלובלי. בדיוק כמו שאנחנו שולחים אימייל או הודעה היום. בלי לחשוב פעמיים. וההשוואה הזאת היא פשוט ממחישה את הבעיה בצורה מושלמת. אנחנו חיים בעולם שהתרגל שמידע זורם בלי גבולות, באופן מיידי, כמעט בחינם. אבל כשזה מגיע לכסף, פתאום המערכות שלנו תקועות אי שם בעבר. הן איטיות, הן יקרות, הן מפוצצות במגבלות גיאוגרפיות. וזה בדיוק, אבל בדיוק, הפער שפוליגון מנסה לסגור. אז כאן בעצם מתחיל המסע שלנו. המשימה שפוליגון לקחו על עצמם היא לא פחות מלבנות את התשתית החסרה הזאת, את אותה שכבת ערך שתאפשר לכסף ולנכסים לזרום בחופשיות, ממש כמו שמידע זורם היום. והמשפט הזה הוא תכלס כל הסיפור. האינטרנט שלנו טס במהירות האור, אבל הכסף שלנו עדיין עומד בתור בבנק. אני בטוח שכל אחד מאיתנו הרגיש את התסכול הזה. פעולות דיגיטליות, קניות, הכל קורה בשניות. אבל העברה בנקאית לחול, זה יכול לקחת ימים ולעלות לנו ים של כסף. הפער העצום הזה, זה מגרש המשחקים של טכנולוגיות כמו פוליגון. טוב, אז איך בכלל ניגשים לבנות דבר כזה? כדי לבנות את העתיד, פוליגון התחילו דווקא מהעבר, הם הסתכלו על החלוצים הגדולים של עולם הקריפטו, למדו מהם גם ההצלחות, אבל אולי חשוב יותר גם מהטעויות. אם נסתכל רגע על ביטקוין, אנחנו רואים נכס שהוא לגמרי פורץ דרך, אבל הוא מה שנקרא לא יצרני. כלומר, אי אפשר ממש להשתתף איתו בהבטחת הרשת ולקבל על זה תגמול. ואז הגיע אתריום, שעשה קפיצת מדרגה ענקית עם מודל הסטייקינג, שהפך את ETH לנכס יצרני. ועדיין, וזה אבל גדול, בשני המקרים האלה, המודל הכלכלי פשוט לא כלל מנגנון תמיכה מובנה וקבוע לאקוסיסטם עצמו. גם הדור הבא של הפרויקטים, כמו קוסמוס ופולקדוט, התקדם עוד קצת, אבל גם שם צצו אתגרים דומים. המודלים שלהם יצרו כל מיני קשיים למפתחים, והתמיכה הכלכלית במערכת הייתה מבוססת על הקצאה ראשונית, כזאת שפשוט נועדה להיגמר מתישהו. הלקח כאן היה מאוד ברור. אי אפשר לבנות תשתית נצחית עם מימון זמני. וזאת הייתה התובנה המרכזית. אחרי שניתחו את כל הדורות הקודמים, המסקנה הייתה אחת. אם רוצים לבנות רשת שתתמוך באינטרנט שלם של ערך, עם אלפי רשתות ומיליונים משתמשים, חייבים לתכנן מחדש את הלב הפועם של כל המערכת, את הטוקן עצמו. וכאן בדיוק נכנס לתמונה פול. הוא לא סתם שדרוג של מטיק, אלא טוקן שנבנה מהיסוד כדי לתת מענה לכל הלקחים האלה. הוא תוכנן באופן ספציפי כדי לתקן את כל החסרונות של קודמיו. והעיצוב שלו ממש לא היה מקרי. הוא נבנה סביב 5 מטרות ליבה, שכל אחת מהן פותרת בעיה מהעבר. הבטחה משותפת לכל הרשתות, יכולת צמיחה אינסופית, מנגנון תמיכה כלכלי שמחזיק מעמד, חוויה חלקה למפתחים ומשתמשים, ובעלות אמיתית של הקהילה. ושימו לב למודל הכלכלי הגאוני פה. לפול יש קצב פליטה שנתי קבוע וצפוי של 2%. אבל החלוקה היא מה שחשוב. 1% הולך למאמתים, אלה שמאבטחים את הרשת, והאחוז השני הולך ישר למה שנקרא קרן הקהילה. זה בעצם המנוע שמבטיח מימון מתמשך לצמיחה ולחדשנות של הרשת. קרן, הקהילה הזאת היא מהפכה קטנה בפני עצמה. במקום להסתמך על מימון ראשוני שיגמר מתישהו, נוצר פה מנגנון אוטונומי מבוזר שמבטיח שלפרויקט תמיד יהיו את המשאבים להמשיך לחדש ולהתפתח, כל עוד הקהילה מאמינה בו ותומכת בו. ומה לגבי המעבר עצמו? הוא תוכנן להיות הכי פשוט שאפשר. מי שמחזיק מעתיק בארנק אישי יוכל להמיר אותו לפול דרך חוזה חכם פשוט, ובבורסות, ובכן, שם זה פשוט יקרה אוטומטית. וחלון ההזדמנויות להמרה יהיה פתוח לשנים, ככה שאף אחד לא יישאר מאחור. אוקיי, אז יש לנו טוקן חדש, כזה שמתוכנן לקיימות וצמיחה, אבל איך הוא בפועל מאפשר להבטיח אין סוף רשתות במקביל? כאן אנחנו מגיעים למנוע הטכני שפול מפעיל, שכבת הסטייקינג. וזו חברים שאלת $1,000,000, או אולי $1,000,000,000. האתגר הכי גדול בעולם, מרובה רשתות, הוא איך שומרים על ההבטחה ברמה הגבוהה ביותר בכל הרשתות האלה, מבלי לוותר על הביזור. התשובה של פוליגון היא שכבת הסטייקינג. והדרך הכי טובה לחשוב על זה היא כמו מגדל פיקוח חבילי, אבל ליקום שלם של בלוקצ'יינים. במקום שלכל רשת יהיו מאבטחים משלה, יש מאגר אחד ענק ומשותף של מאמתים שנועלים POL.
והשכבה הזאת פשוט מתאמת ביניהם ומאפשרת להם להבטיח כל רשת שרוצה להצטרף לאקוסיסטם של פוליגון. וככה בעצם נראה מסלול החיים של מאמת במערכת החדשה. הכל מתחיל ונגמר בפול. המאמת נועל פול כדי להצטרף, נרשם כדי להבטיח רשתות ספציפיות, מרוויח תגמולים משלושה מקורות שונים, וזה חשוב, ובסוף יכול לפרוש ונקבל את הפול שלו בחזרה. המודל הזה הופך את כל ההשתתפות להרבה יותר גמישה ומתגמלת. אחרי שהבנו את האיך, בואו נתמקד רגע במה. כלומר, איך כל הטכנולוגיה המדהימה הזאת מתורגמת לשימוש בעולם האמיתי. מה התוצאות שאנחנו רואים כבר עכשיו בשטח? אז נתחיל עם נזילות. תראו את המספר הזה. יש יותר מ$3 מיליארד במטבעות יציבים שפשוט חיים על הרשתות של פוליגון. זה הבסיס הכלכלי שמאפשר למערכת פיננסית שלמה לפעול על התשתית הזאת. נמשיך עם סדר הגודל, יותר מ5.3 מיליארד עסקאות כבר עובדו ברשת. המספר המטורף הזה מוכיח שהטכנולוגיה הזאת היא לא רק תיאוריה, היא עובבת, ימינה, היא נבדקה בקרב. והדבר הכי מדהים הוא שכל זה קורה בעלות שהיא כמעט אפסית. עלות עסקה ממוצעת של 10 סנט פותחת את הדלת לאינסוף יישומים שפשוט לא היו אפשריים במערכות יקרות יותר. והשילוב של כל הדברים האלה יוצר תשתית סופר חזקה למגוון עצום של יישומים פיננסיים. זה מתחיל מתשלומים בינלאומיים מיידיים, ממשיך לשוקי דיפיי נזילים, ומגיע עד לטוקניזציה של נכסים מהעולם האמיתי, כמו נדל"ן. פוליגון כבר היום משמשת פשוט כמסילות הרכבת של הכלכלה הדיגיטלית החדשה. ונסיים עם שאלה למחשבה, כזאת שמחזירה אותנו ישר לחזון הראשוני. אולי אנחנו נמצאים ממש עכשיו בנקודת מפנה היסטורית, שבה הפוקוס עובר מבנייה של איים טכנולוגיים מבודדים ליצירה של יבשת דיגיטלית אחת, יבשת שבה ערך יכול לנוע בחופשיות, בדיוק כמו מידע. ונראה שפוליגון עם טוקן הפול החדש מכוונת בדיוק לשם.